בין הדיווח על התקיפה הישראלית בסוריה והמתיחות בדרום, התפנה שר הביטחון אביגדור ליברמן לראיון עם כתבנו המדיני אלירן טל וכתבנו הצבאי נועם אמיר. הנה הדברים. שלום שר הביטחון אביגדור ליברמן. הקואליציה יציבה, אנחנו רואים את יו"ר הקואליציה בחקירות, חקירות גם נגד השר חיים כץ, ראש הממשלה עם פרשת 1000 ו-2000. מה התחושה שלך? הולכים לבחירות? כל בר דעת ברור, אין שום טעם, אין שום עניין בבחירות שבלאו הכי לא ישנו שום דבר. כשאתה רואה אלפים, עשרות אלפים, יוצאים לרחובות בכל מוצאי שבת, בצפון, במרכז, גם כמה מקומות בדרום, זה לא מהיר אתכם? לא קצת מדאיג אתכם? זה עוד פעם אותם אנשי מרץ שתמיד מנצלים הזדמנות מן הסוג הזה לקפוץ על העגלה, לתפוס טרמפ. בסדר, אין שם אף אחד שהוא מצביע ימין, יש כמה שמתחפשים, אבל אין שם מצביע ימין. חוק ההמלצות נחוץ? דווקא בגלל מה שאתה עברת? תראה, אני חושב שכל הסיפור סביב חוק ההמלצות הוא מיותר לגמרי. אנחנו חלק מקואליציה הזאת, אנחנו מחויבים למשמעת קואליציונית, ואמרתי, אנחנו מפלגה אחראית. בהקשר של חוק המרכולים, המפלגה שלך לא נותנת. אני חושב שקואליציה מפירה פה הסכם קואליציוני עם ישראל ביתנו. אנחנו חתמנו הסכם קואליציוני עם הקואליציה, סעיף 36 באותו הסכם קואליציוני, אומר שחור על גבי לבן שלא יבוא שום חוק, לא יובא שום חוק בנושא דת ומדינה חדש למליאת הכנסת, לא יבוא להצבעה בלי הסכמת כל הסיעות. אז איפה הקו האדום של אביגדור? והחוק עבר כבר את ועדת השרים ומובא עכשיו למליאה? הוא עבר ועדת השרים, הוא עבר את הממשלה, כמו שאמרתי, בניגוד לכל ההסכמות, ולכן אנחנו נצביע במליאה בניגוד למשמעת כל הסיעות. תצביע נגד, החוק נגד. יעבור, מה תעשה? אני מקווה שהוא לא יעבור. אם כן? אנחנו לא נפרוש עם הכוונה שלך. האם אנחנו נפרוש מהממשלה? האם אנחנו נפיל ממשלת ימין? לא. אבל האם הממשלה הזאת תיפול? זה תהיה אחריות של המפלגות חרדיות. כי מי שמביא בצרור פעם אחר פעם, פעם אחת מתווה הכותל, ופעם שנייה חוק הגיור, ופעם שלישית רכבת, ופעם רביעית מרכולים, ופעם חמישית בוררות, מעבירים את זה פתאום לבתי דין רבניים. כן. השר אריה דרעי אמר בריאיון לערוץ 20 השבוע, שרי ישראל ביתנו רוצים שהמרכולים ייפתחו כדי שציבור הלקוחות שלהם, הבוחרים שלהם, יגיע בשבתות למרכולים ויקנה בשר לבן. אנחנו מבינים שאריה דרעי, ידידי הטוב, נמצא במצב פוליטי קשה, והוא חייב לייצר כותרות, ואני לא רוצה להחזיר באותה מטבע זולה. ולהתחיל פה ויכוח. כל הבשר לבן, ובשביל זה עליתם ארצה, זה זול מדי, עברנו את זה, ימי סלח שבתי, כבר, אתה יודע, היסטוריה, כל האורי זוהר וארי קיינשטיין, כשאנו באנו ארצה, גם זה כבר חלק מן ההיסטוריה. קהל הבוחרים שלך הצביע לך בין היתר כדי שהמרכולים יהיו פתוחים בשבת. האם אתה לא חושש? תקשיב, אני אמר... שאם חוק הזה עובר, הקהל מצביעים שלך לא יעבור יחד עם החוק? ללפיד, למשל? תקשיב, זה פשוט זילות של כל הנושא של מה זה חופש הפרט ומה זה איש באמונתו יחיה ותחיה ותן לחיות. אני רוצה להזכיר לך שגם הרצל, גם ז'בוטינסקי, גם אחרים ממנהיגים, ממייסדי הציונות, אף אחד מהם לא היה חרדי, אף אחד גם לא שמר שבת. ובאמת הם היו יהודים לא פחות טובים מליצמן ודרעי, וכנראה גם ציונים לא פחות טובים מליצמן ודרעי. אתה מודעת שלא תשב בממשלה בראשות אבי גבאי, תסכים לשבת בממשלה בראשות לפיד? אני אשב כל החיים, אני מ-99 בכנסת, אני ישבתי אך ורק בממשלות ימין. לפיד הוא סוג של ימין, לא? לא, לפיד הוא לגמרי לא ימין. אם לפיד ישבתי באותה ממשלה, אני חושב שעדיין יש הרבה אנשים עם הרבה יותר ניסיון. כמו מי?
קודם כל, יש נתניהו. אני חושב שלי יש בטח יותר ניסיון מכל אחד אחר בכנסת הנוכחית. הרזומה שלך ידוע. אתה רוצה לחזור לליכוד אולי ולנסות לכבוש את ראשות הממשלה? או אולי לחבור לליכוד, כמו שחברת בעבר. אין שום סיבה, שום הצדקה לחזרה שלי לליכוד, בטח לא בנסיבות האלו. אנחנו בטוח, אם אתה שואל אותי בסופו של דבר, בטוח, ב-100% נלך לבחירות הקרובות לבד, כי ישראל ביתנו. הנשיא טראמפ אמור להכריע השבוע בסוגיית העברת השגרירות לירושלים. מה העמדה שלך בסוגיה הזאת, והאם אתה חושב, לפי המידעים שנמצאים בידך, שהצעד הזה יבעיר את השטח, אולי אינתיפאדה נוספת בפתח? אני מאוד מאוד מקווה שהוא אכן יתקן את העוול ההיסטורי, ושגרירות אמריקאית תעבור לירושלים. פלסטינים מחפשים כל הזדמנות להבהיר את השטח, אז זה לא ירושלים, תהיה הזדמנות אחרת. אנחנו ראינו גם איך מנצלים את הרצח של השוטרים, שוטרים דרוזים ששמרו על השלומם של אותם מתפללים על הר הבית, איך מנצלים את זה להבהיר את השטח. אז אנחנו צריכים להתמודד עם כל מצב ומצב. למרות שהצד השני רואה בנו כמי שמפר את המשוואה ונותן להם מכות קשות מאוד, הם לא מפסיקים להתחמש. הם לא מפסיקים לנסות לאחוז בביטחון מבחינתם בצד שלהם, גם להביא איראנים לצד שלהם, גם נותנים לטרור שם להמשיך ולפרוח. איך אתה יכול לקרוא לדבר כזה הרתעה? אתה לא יכול להתעלם מכך שכל מזרח התיכון כולו בוער. תסתכל מה קורה בסוריה, מה קורה בעיראק, מה קורה בלוף, מה קורה בתימן. הכל פה בלעבוד. מה שהכי חשוב, שאף אחד לא מעז להתעסק איתנו. אז בשביל מה אנחנו צריכים 5 מיליארד שקל? סליחה. שיעור מז'ורי שאנחנו... אז לכן, כדי לשמר אותה הרתעה, אנחנו צריכים לעבוד, לא צריכים לשבת בחיבוק ידיים. אם אנחנו רוצים לשמר אותה הרתעה, ושאף אחד לא ירצה להתעסק איתנו גם בשנים הבאות, אתה חייב ללחוץ על הדוושה. כמו שאמרת, כולם מתחמשים. ואנחנו לא צריכים רק לשמר את הפער, אלא להגדיל את הפער בינינו לבין אחרים. יכול להיות שאנחנו טעינו במדיניות שלנו, יכול להיות שבעצם העובדה שלא התערבנו, סידרנו לעצמנו חזית איראנית עתידית מאוד מסוכנת? תראה, אתם לא מתחילים מנקודה נכונה. להתערב או לא להתערב, זה כבר תוצאה. התוצאה של מדיניות שהיא מדיניות ברורה, להבטיח את ביטחונם של תושבי ישראל בכל מחיר. וכל עוד אנחנו מצליחים להבטיח, אין שום סיבה להתערף. אנחנו לא מחפשים הרפתקאות. מה אתה חושב על החלטת נשיא המדינה ריבלין לא לחון את אלאור אזריה? חתמת גם על מכתב שקורא לו לשקול בשנית את ההחלטה הזאת. עמדתי מאוד ברורה. אני חושב שחייבים לשים סוף לפרשה הזאת. אני עוד פעם כתבתי לריבלין, לא רק דיברתי, אלא הוא מכיר את עמדותיי באופן מאוד מאוד ברור, ועמדתי היא ברורה. משפחת אזריה מרגישה שעשית סיבוב פרסה מרגע שנכנסת למשרד הביטחון. הם מוכזבים ממך. אני לא יודע מה הרגשתם, ואני מבין ללבם, ואני תמיד אוכל להבין ללבם, ואין לי פה שום טענה כלפיהם. אתה יכול היום להסתכל למשפחת אזריה בעיניים ולהגיד שעשית כל מה שאתה יכול לעשות בביטחון? בהחלט כן. אבל איפה האחריות של הצבא? אני חושב שצבא גם פעל בנסיבות מאוד לא פשוטות, ולצערי זאת התוצאה, וצריך להעביר דף ולהמשיך הלאה. אלאור עדיין בכלא? אני אומר עוד פעם, הייתי שמח שיכולנו לשים נקודה, לא שמנו נקודה, אבל אי אפשר... אתה יודע, לא להסתכל הלאה, אי אפשר רק לחיות את העבר. אנחנו שומעים את החקירה של ביטן יום לפני ההצבעה הגורלית על חוק ההמלצות, הדלפות שיוצאות מתוך חדרי החקירות שעה אחרי שהוא נכנס לשם. ההתנהלות של המשטרה נראית קצת, הייתי אומר, בסגנון של חצי הפיכה שמנסים לעשות כאן על שלטון החוק. תראה, אנחנו כולנו שמענו את מפכ"ל המשטרה שאמר שיחה במעלה ממשלות, מרידה ממשלות, מדליפים בצורה מגמתית, בצורה חד צדדית, על מנת כבר ליצור את הדת הקהל והאווירה המתאימים. זה פשוט לא... אתה חושב שנעשה פה עוול לחבר הכנסת ביטן? אני חושב שאין מקום להדלפות. מה שחשוב גם למשטרה זה אמון הציבור.
לא יכול להיות שהגופי אכיפת החוק מאבדים אמון של הציבור. כן. והאמון הציבור הוא חשוב. עם המסר הזה נודה לך. תודה רבה. תודה. הצטרף אלינו עורך הדין יורם שפטל, ערב טוב לך. ערב מצוין. ראינו את הדברים של שר הביטחון ליברמן, עורך הדין שפטל, אתה מאמין לו כשהוא אומר, עשיתי הכל למען אלאור עזריה? לא. נכון שהוא פנה והמליץ לנשיא לחון אותו. נכון שהוא גם חתם על מכתב שיוגש לנשיא בתוך ימים ספורים, בו הוא מבקש מהנשיא לשקול מחדש את החלטתו שלו לחון, אבל מעבר לזה הוא לא עשה דבר. הוא אפילו לא הלך לפגישה פנים אל פנים עם הנשיא כדי לנסות להבהיר לו באופן בלתי אמצעי את החשיבות העצומה שבמתן חנינה לאלאור, ולכן הוא עשה משהו, אבל במפורש לא עשה את כל מה שהוא יכול היה וצריך היה על פי עמדותיו עוד לפני שהיה שר ביטחון, ולא יכול להיות ששינוי משרה, שינוי מעמד, משנה את דעותיך. כן, חבר הכנסת אוחנה, שמענו משר הביטחון גם דברים פוליטיים, הוא רואה בעצמו מועמד ראוי עם הרבה ניסיון להיות ראש ממשלה ביום שאחרי נתניהו. יש לי איזו תחושה שהוא לא היחיד שרואה את עצמו כמועמד ראוי. אני רק חייב להתייחס לעניין, אני באמת גם אני הצטערתי לשמוע על החלטתו של הנשיא, גם אני חתום על אותו מכתב שיוגש לו בבקשה לשקול שנית את עמדותיו, אני רוצה להצביע על החשש, מה הדאגה שלנו. ממדה, מחלקת מדעי ההתנהגות של צה"ל, ערכה מחקר, אני לא יודע אפילו אם עורך הדין שפטל מודע למחקר הזה, אחרי פרשת אלאור עזריה, שבמהלכו, במהלך המחקר הזה נשאלה השאלה, האם אתם סבורים שאם תהיו מעורבים בטעות מבצעית, טעות, לא זדון, תקבלו גיבוי ממפקדיכם. רק 41% מהלוחמים השיבו בחיוב. כלומר, רוב הלוחמים סבורים שלא יקבלו גיבוי אם יהיו מעורבים בטעות. הדבר הזה מסמל תזוזה מהרוח שהייתה מוכרת לנו, הרוח של צה"ל, של חתירה למגע, של התקפיות, של יוזמה, לרוח של קיפאון, של חידלון, ואנחנו רואים את זה בשטח, יש דוגמאות בשטח. הגברת... אנחנו רואים את זה באחוזי הנכונות לשרת בקרבי, שהם הכי נמוכים מאז המדינה, כמה? אנחנו רואים את זה לצערנו גם בפיגועים שחיילים חמושים, כן, נמצאים ובורחים במקום, כן, לחתור למגע. והנשיא בעיוולתו כי רבה אומר שדווקא החנינה הייתה פוגעת ברוח צה"ל. הדברים, איזה שטות. איזה שטות נוראה. כן, הדברים ברורים.